אני מקווה שכולכם יודעים שקורות חיים אמורים להיות עמוד אחד בלבד. קורות חיים הם כמו הסטורי של עולם התעסוקה. יש לנו כמה שניות בודדות לעניין את המעסיק מספיק בשביל שהוא יזמן אותנו לרעיון עבודה. ככל שקורות החיים שלנו איכותיים יותר וטובים יותר, כך הסיכויים שלנו להיות מוזמנים לרעיון עבודה גבוהים יותר. עוד לא קבעתם איתנו פגישה לשדרוג קורות חיים? עכשיו זה הזמן.